estás chiraca. תפסיק לזוז. תפסיק לזוז כל הזמן, זה משגע אותי. ולהתלחש עם החברים הדמיונים שלך. אני שומעת אותך, אתה מתלחש. תעצום את העיניים ככה. אמא יספר לך. A very beautiful. A very good. Good. Bad. A very, very good. אמא יספר לך. אמא יספר לך. A very, very good. Bad, bad, good, bad, bad, good, bad times. בשעה כזה. יש שם פדיון. הנה, אני רואה פדיון יורד. עצור סיסמה. בתחקי ערבי. חבר הזאת, חבים לי בריאות כמה יש להם לבדם. חוספה וכסף. בני הקטן אשר אהבתי, תעצום את העיניים ונתקדם בחומר. אמא יספר לך איך הכל התחיל. אתה משתער? בוודאי שאתה משתער. אז תפסיק להשתער, תתכסה, תתרכז, תנשום לי בטן ותנסה להירדם. מה כבר ביקשת? ובבואו נכון מאוד. ורוח על פני תהום, ורוח אלוהים, ורוח אדוני על פני תהום. וברדק בלתי רגילה בני הקטן היה, בלגן. כל הכלים היו בעורבבות, כל האורות הגדולות, הקטנים, הכל היה בבלגן. היה אור אין סוף. לא היה פלאפונים. ולא היה פלאפונים, בני הקטן. אז מה היה לנו לפני שהתחיל הכל? היה טוב וגבור, נכון? זה לא היה בילדים, יש משהו. תמונה שלה! שאת יודע איפה הילד, הוא הבטיח לי להיות כאן כשיבואו כל האורחים, אני רואה הרבה מאוד אנשים נחמדות, אבל הילד גורנישטנית גורניש. מבינה את השפה? גורנישטנית גורניש. את עשית לי כן עם הראש ואת. הנה, תראו בבקשה. מה, לא צריך כלום, זה הכל... אני נורא מפחדת מהתקפה של... אני כבר לא יודעת מאיזה התקפה לפחד. זה יכול להיות התקפה של... הנה, הנה, תראו אותו, את הבחור שלך. כל הצעירים באו. אבל זה בטח, זה לא בשבילי. בשבילי לפגוש את מוני. אבל השאלתי אותה איפה הילד מסתובב לי. אני עוד מנסה לספר לו כל מינים של בובי מייסס על בריאת העולם בשביל שהוא ירדם. אבל הוא בכלל בטח מסתובב לי בחוץ עם כל מינים של... אתם יודעים, כאן זה עיר מעורבבת, כן? זה הכל פה מעורבב. יש לנו חומוס, גפילטע פיש, הכל ביחד. זה מאוד מאוד יפה. אנחנו חיים בקיום, בקיומים משותפות. אני מאמין
היום זה של השנים האחרונים. שאצלי היכולת לעשות פוקוס על משהו הולך ומתפרק. זה היה מזעזע מה שאמרתי. מי כאן עבר את הגיל? טוב, אני לא אעשה את החיתון. אני רק רוצה רק דבר אחד, על קצה באמת, על קצה המזלג, ונמשיך עם מה שחשוב. כלומר, אני רוצה להגיד משהו שהוא הכי חשוב, ואחר כך נמשיך עם העבודה. אני מאוד ממליצה לכל לידי, מגיל מסוימת ועלה, לשים טוב מאוד לב לתאורה בספייס איפה שהיא נכנסת. למשל כאן, אני כבר מהתחלה ניסיתי לסמן לפועל הערבי שלי. מעט נחמד, אבל הם נורא רגישים. יש להם איזה רגישות יתר, אני חושבת זה משהו קצת באמת. פריד, אני אמרתי לו, תוריד לי, אני לא יכולה, זה לא טוב עם כל האור הזה שעולה בנו. תמיד היה אובססיבי, נאורותי ומאוד מאוד הומניסט. הוא היה בן אדם, הוא תמיד היה בן אדם. היא היה, הוא היה בת אדם, תמיד. מאז הוא עולם, אז היא נורא קיבל נרב. אז הוא החליטה, אתה שומע אותי בני או שנרדם? הוא החליטה לעשות קצת סדר הקדוש, אז היה לנו ברדק של לפני בראשית, ואז הוא התחיל ככה. לחלק, להבדיל, להפריד, לעשות סדר, כי סדר מוכרח להיות, סדר פסח עוד מעט, עוד אותו. אז הוא הפריד בין החושך לאור, והזמן נולדה. התחלתי לדבר על הוראות לאישה מבוגרת מגיל מסוימת ועלה, מה היא צריכה לקחת איתה כשהיא נכנסת לחדר. קודם כל לשים לב, לדבר עם האנשים של האירוע שלא יהיה אור חזק. דבר שני, תמיד, נרות קטנים בתיק. תמיד. ולשים לי אתכם את הנרות הקטנים, ואז הכל נראה אחרת. זה יהיה הרבה יותר טוב, גם זה יהיה הרבה יותר טוב מניתוח... גם הרבה פחות, אבל זה באמת לא חשוב, כי מה שחשוב לנו, מה שחשוב זה שהמשיח בדרך. ואנחנו צריכים להיות מוכנות למשיח בית, מסכימה. אז איך התחיל כל הברדק? אני מנסה להסביר לך, מנשה, אני מנסה להסביר, אבל אתה איך נרדמת? אתה שומע אותי או שאתה נרדמת? בכל אופן, to make a long story even short, longer. אז הקדוש ברוך הוא הפריד בין החושך לאור, הזמן נולדה. היום הראשון עברה, גברת אסורים. והיום השני פצחה. הסתכלה הקדוש ברוך הוא על העולם היפה, והמשיכה להפריד ולהבדיל, הבדילה בין האלמנטים. מים, שמיים, אדמה, אוויר, מים, רוח ואש, דם, יזע ודמעות, ובבת אחת נוצרו גאיות וימות, ואדמים צ'יקים, והרים, וכולם הלכו לישון והיו מאוד שמחים, ובבוקר יום שלישי הקדוש ברוך הוא התעוררה משנת הביוטי שלה, והסתכל ואמרה לעצמו, משהו עכשיו, אני חסר לי כאן קצת צבע. הוא אמר,
מתקשר. השד יודע איפה הוא מסתכל. מנשה! סליחה, אני לא שמעתי, אני שומעת מצוין, אבל רק שאני רוצה. אם מישהו אמר משהו, אני יכול להגיד את זה פה. לא מוכרחים, אני נותנת רשות לדבר, אבל אנחנו צריכים הכל שיהיה מסודר. כי אין לנו הרבה זמן, כי אנשים פה. הוא רק מחדש. שתגמור את הסיפור. אז ביום השלישי, קם הקדוש ברוך הוא משנתה, ואמרה, חסר לי כאן פרבן, חסר לי כאן צבע. באמת שאני כרגע. אז הוא, מה הוא עשה באותו רגע הקדוש? מה הוא עשה? מה הוא עשה, בני הקטן? אתה שומע אותי או שנרדמת? או שאתה מסתובב לי שם בין כל הרבנים בחוץ בי, בעתיקה. יכול להיות אז גם לך. מה הוא עשה הקדוש? מה הוא המציא? הוא המציא את הכלורופילים, את הפוטוסינתזות, ובבת אחת העולם התמלאה ורדים, פירות, דאפודילס, אור חבצלות, זמר שושנים, קוצים ודרדרים, והמון המון פירות העונה. כולם היו שמחים והלכו לישון, וביום הרביעי הקדוש ברוך הוא קם המשנתה. עליזה, משור. בספנה, ויתושים צ'יקים באוויר, ובעלי כנף בכל מקום. בבת אחת.
הגיע יום שישי, והקדוש ברוך היא התיישבה על ענן, והתחילה לברך את ה... לקראת השבת, כן, לקראת שבת קודש. לברך על החלות ועל הנרות. בזמן שהקדוש מברך, הוא שומע רעשים לא נעימות מלמטה, מהיצירה שלה. כל מיני של רעשים, אבל הוא מתעלם, הוא מתעלם, הוא מתעלם, כי השבת בפתח, וכולנו מאוד מאוד במתח. אז הוא ממשיך לברך על הנרות ועל החלות, לקראת שבת קודש, שבת מנוחה, שבת קודש, שבת מנוחה, אבל הרעשים לא מפסיקות מלמטה. רעש של צעקות, בום בום, כל מיני של פצצות, בכי, נהי, ואז מתחילות לעלות באפו ריחות לא נעימות של הקדוש ברוך הוא, לא, בכלל לא ריחות של בישולים לשבת, לא, עולים לה ריחות נוראיות של גן פאודר, איך אומרים את זה בשפה, של כל מיני דרך של נחמה וכל... תרגיש באושר כהן, הוא גאון הציונות, אבל הוא לקח לי את הפוקוס עוד זה חשוב להיות משהו. בכל אופן, איפה הייתי? ביום האחרון, איפה לא, אבל הייתי במקום מאוד ספציפי ביום האחרון. אבק שריפה, גם. אבק שריפה, ולא רק אבק שריפה, גם ריח של פלסטיק נשרפת, של כל מיני של חולרה של כימיקלים. והוא כל כך התרגזה הקדוש, שהפסיקה את התפילה בשבת, כי ביקוח נפש דוחה. והיא החליטה להסתכל עליו ועודד את עצמו הקדוש ברוך הוא על החיים, כי הוא היה צריך לעודד את עצמו, כי הוא הכל בתוך עצמה, הכל בפנים. אז היא אמר לעצמי על החיים ועל המוות להסתכל. Oh my God, אמר אלוהים. Oh my God, מה עשיתי? אלוהים אדירים, גוט מן הימל, ואז הביש גמח, אוי נזכרתי עכשיו שיש לנו היום אורחים בגרמניה, אבו ויר גסטר אוס דויטשלנד, רייס פליז, קני פליז רייס, Herzlich willkommen. Dankeschön. Verstehen Sie etwas mit ja, Hebräisch? Nein. Nein. Nein, keine Hebräisch. Abbruch. Vielleicht können Sie die Atmosphäre fühlen. Ja. Darum die Leute hier, wir kennen keine German, wir kennen nur Yiddish. Not all of us. Rubenu כבר גם לא מדברים את היידיש, נכון? אני בסוף הייתי, מוני! מנשלה! תסלחו לי רק לרגע, הוא מוציא אותי מהדעת הילד הזה, אני נורא דואגת, הוא מאוד חברותי. הוא יוצא החוצה ומתחבק עם כל הבני דודיה. למה אפשר להיות חברותי? מנשלה, אני מאוד, איפה את? מנשלה, אני חושבת. מוני! אני לא רוצה שתברחו לי, תברחו לי שאני נותנת רגע
את הגב, אבל איפה הימים עייפים לפני ה... מה השעה? מישהו יכול להגיד לי מה השעה? אפשר להיות 10 דקות גג להזכיר לי את השעה. כי אני מוכרחה את הכדורים לקחת בזמן, אחרת אני בטוחה שאני אמשיך. או לפחות המוחמד או הרודה. אז מינה שלי! אז מה עשה הקדוש ברוך הוא כשהוא ראה את המצב הנורא? אתם יודעים מה הוא עשה? הוא המציא את הניקוטין באותו רגע. הוא הסתכל למטה וראה מה שהצליחה ציפורה. וראה מה שאנחנו עוללנו לעולם. הוא באותו רגע, הוא לא יכול היה להשתדל, אבל הוא המציא את ה... זה היה שתדעו, תגידו, אם ישאלו אתכם, כשאתם יוצאים מהדרכים, ואי אפשר לדעת מי תפגשו בדרך, אם ישאלו אתכם, מתי המציאו את הסיגריות, אתם תגידו, זה הקדוש ברוך הוא המציא אותם. כשהוא הסתכל למטה, וראה מה אנחנו עושים כאן, קיבלה כזה נרבים, כזאת פרסטרציה, יודעים מה שזה פרסטרציה? פרסטריישן. תסכול! נכון, תסכול, וככה עובד. ואז רגע לפני שהוא הדליק, הוא המציא את החוק החדש שאסור לעשן בבלומות. לא שאני, אני מצפצפת. באמת שאני מצפצפת על כל החולרה הזה. אבל בכל זאת שמתי כאן קטורת, ואני יודעת יש אנשים רגישים לקטורת. כבר אמרה לי גברת הסופר. תיזהרי עם הקטורת, אנשים נכונים. אז אני אתאפק, ואני לא... אני לא... אולי אני אדליק אחר כך, כי... מינה של לב! מוני? שאני יודע איפה הילד מסתובב, זהו. ואז הוא המציא את ה... את הניקוטין, כי הוא נורא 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 כעס. הוא המציא את האלכוהול כדי קצת להקל על עצמו, והוא המציא גם את השוקולד באותו יום, באותו רגע. יפה, נכון לראות את מה שקורה בה כאן ועכשיו. אומרים תמיד שאצלנו בארץ, ארץ ישראל, לא צריך פרוטקציה, מספיק שיש קשרים. זה כמו ילד שלי, זה כמו ילד שלי, כמו ילד שלי. הוא כמו הילד שלי, איפה הילד שלי? נשה, אני מזהירה אותך פעם אחרונה, אם אתה לא תשמיע כל קוקוריקו תרנגול, אני אעשה משהו נורא. אני לא יודעת מה, אבל אני אעשה משהו. מי כאן בי אגפים? עשיתי משהו נורא. עשיתי משהו נורא? כן, בגלל שלפי דעת שלנו, אם יש בעל, אסור לאישה לשלוט על עין, הוא צריך כאילו לחלק, לרשותו כאילו. אישה כן. לפי איזה דעת זה? היהודים. אבל אני אלמנה. גם אני אלמנה. אבל אתה תאמר כאילו, קראת מישהו שכאילו... זה הילד שלי, אני... רק ילד. רק ילד יש לי. רק יש לי ילד. מה שהיה לי, אני לא אכנס לזה עכשיו. יש לך, יש ילדים? מה יש? יש לך ילדים? כן, הגדולים כן. מה שמך? שרה. שרה, נהיה. אני גם, נגיד, אין לי בעל, אבל יש לי בן שעושה קידוש, הוא גבר. עכשיו הוא בחוץ בקנדה. הקידוש הזה עשה אישה. אז אני לא שתיתי את ה... כשהוא בבית, אנחנו יכולים לשתות בכלל משהו. עד כדי. אבל את לא חושבת שיכול להיות שאלוהים בעצמו הוא גם גבר וגם אישה בתוך עצמו? את לא חושבת שזה יכול להיות? הוא בטח שיש כושר. הקדוש ברוך היא. האלוהים, האלוהות, לא אני רוצה. הכוח האלוהי, כוח הטוב של העולם.
את חושבת שאולי יכול להיות שזה גם גבר וגם אישה? לא, אני חושבת שהכל עובד. הכל הטובה. לא, הכל עובד, אבל כאילו יש הגדרות, יש קצת גבולות, יש שליטה עצמית. נכון, שאנחנו צריכים לשים לנו גבולות, כי אנחנו לא בני אדם, אנחנו חיות. אם לא נשים לנו גבולות, אלוהים. כן. השד יודע לאן אנחנו נגיע. מה שזה. אז, אבל את יכולה את זה לשתות, כי זה יום רגיל. תודה. עכשיו זה לא קידוש. אוי! מי עוד רוצה? בבקשה. אני, תסלחו לי, אני כבר חוזרת, אני מוכרחה לראות איפה הילד, אני נורא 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 דואגת. אם אני עוד חייתי עד עכשיו ולא קיבלתי קומפלט, זה יכול לקרות שאום נרדת. תרגישו לגמרי בנוח. אתם תיקחו לכם יכולים, אתם כבר ילדים גדולים, תיקחו סוכריות, אבל לא להתנפל כמו בשואה. לקחת לאט לאט ולחלק גם לאנשים המבוגרים. תודה. מוני! מנשה? תיכנס הביתה! אדם. אדם. מה, את אשתו של אברהם?
לא, אני אז... אמא שלך, מה אתה רבי, אה? ימי, אני כבר רואה, אמא שלי לא ממש עשרים עם הרבי, מה תגיד, אמר רבי חרדה, אני מצטער. את מול? אז למה קוראים לך אגב? אוקיי, בסדר. שרה, זה מותר לקרוא לאדם, אגב, איפה שרה? יש פה שרה שראית, שמעתי שהיא מאוד חכמה. היא רבה. את רבנית שרה? אני לא, אני מקדוש ברוך הוא, בהתנת שליחות. חזרים פה, כל הכבוד לך, שרה. את רוצה להתחתן איתי אולי? למה לא? אין סיבה שיהיה בגיצור. אני ספונטני ואני רגיש. יש לי סימון. וגם כן, יש לך כסף? יש לי הכל. אז מתי את מתחתן? אתה רוצה היום? בבקשה. בת אשכנזיה? אני חצי חצי. זה לא טוב, אני מצטער. ככה אני בגלל זה אני לא רוצה. נראה שלי תהרוג אותי אם אני לא אתחתן. כל הגברים פחדנים. אני מוכן לקפוץ בשביל המגדל של מגדל שלום, אתה רוצה לקפוץ מגדל שלום? אני יכולה להפיל אותך מגובה יותר. אני רוצה להתחתן איתך, שרה, אז היה, את נשמעת לי מאוד, זאת אומרת, שאני, שאימא שלי אמרה לי שאני צריך להיות ראש הממשלה. תשמע, הלוואי שאתה תצליח יותר מביבי. את יודעת, היא אמרה לי... אני אברך אותך. אבל היא אמרה, עכשיו אני מבין, היא אמרה לי שאני רוצה להתחתן עם שרה. לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. אני פסיכולוג, אני לא רוצה, יש לי BA, יש לי MA. פסיכולוג תמיד קשה לך. כמו שעשינו לך, מה אתה? אם שהוא גנב לי את מנגל, אם שהוא גנב לי את מנגל. את יודעת שש... אני, אמא שלי אמרה שהיא תקנה לי תיק. יש מחנות הרבה תיקים. יש ב-1,000 שקל, 7,000 שקל. גם צוללת היא תקנה לי. איזה קטן. כן, צוללות. גרמניה, אני צולות מגרמניה. ואז אני מבטיח שגם תיקח אותי לתאילנד. ושם אני יכול... אם את צולות, שם אני יכול לקנות בחורה ב-$100. תאילנדי. איזה קטע, מה? מי? מי שמצלמה, אני רוצה להצטלם בטלוויזיה. אני רוצה להיות מפורסם. שלום לכם, אני... אתה מצלם אותי? אני רוצה שכל העולם יראה אותי שאני... אני נאמן לדעת ישראל. אני גאה בדעת ישראל, אני... נשם! איך קוראים לך? רגב. איזה שמות האלה, מה אתה יודע? יש לכם תמונות של נצים להחלפה? את יודע שיאסר ערפאת היה הומוסקסואלית? מה זה הומוסקסואלית? נו, אבא גברים יאסר ערפאת? איזה קטן! אני רוצה להתחתן עם אשתו של יאסר ערפאת. היא הייתה מיליונרית. יש לה מלא כסף, היא גם מאוד מוכשרת, היא בלונדינית כזאת, היא הייתה. היא לא אשכנזיה. היא לא אשכנזיה? אבל זמן, אבל יש לה הרבה כסף, היא מיליונרית, זה שווה מה, אני חושב, אני חושב. איפה אימא שלי? מי הייתה אימא שלי? אני כבר שבועיים אותו הרציה, כבר שביכולתי. אימא שלי, זה שמה זה ערבים שם. זה ערבים אמר, את לא מה קוראים לערבים. גם קוראים לרוני, אבל הוא ערבי, הוא ערבי טוב אבל. הוא ערבי נחמד. ערבי טוב זה. ערבי. מנה שלהם? מה אמרת? מה אני ביקשתי? לא, אני לא ביקשתי שום דבר, אבל אני ביקשתי, סך הכל אמרתי מסך הכל אמרתי שאני בסך הכל רוצה לתמוד עם לך. מה אני ביקשתי? מיכה, יש תמונות של נאצים להחלפה? מה ביקשתי? תמונות של נאצים להחלפה. אני אתן לך את הרסה הרפת בבגדים. אני מסביב את איזה מנגלה אבל. יש לך את מנגלה, אני צריך לתפוס את מנגלה, אם אני לא תפוס את מנגלה. עד שבוע הבא, אתה יודע שעכשיו הם עושים את זה לפרוש אותנו, ואז הם רוצים לשלוח לנו קצת אטום, ואז כולי ימותו, חוץ אם אני ואימא שלי, יש לנו מלא קופסאות שימורים בבית. אז עוד הזה, הוא רוצה לכבוש אותנו, להשמיד אותנו, ולשלוח לנו גז מלוח. מה? אני... גז מלוח. כן, הוא מסוגל לנו את מנגלה. ואז אתה מכיר את פוטין אולי, צריך לדבר עם פוטין שלא יזרוק עלינו פצצות? מה ביקשת? כי הוא נורא מסוכן פוטין. מה ביקשת? מסרוק להשמיד לנו. כמה דברים אני כבר... אני לא עושה שום דבר, אני הייתי בתוך לפסנתר כל הזמן. את יכולה לשאול את ג'וליה שהייתי בתוך לפסנתר. היא סתם רצה לטפל עליי, היא התקפלה עליי. אבל היא מרוקאית, אתה יודע, אני לא יכולה לעשות שום דבר. אנחנו אוהבים את כולם ללא הבדל, גזע ומינית. אני מסתכלת את הגדה. אני נכנס לשירותים, אני קוראת את השירותים על איזה... יש פה בחורה שקוראים לה אגריה, רביעה. אני אמרתי. אבל יש לה באף
שני כאלה כברזלים באף, כנראה שהוא משרשר את קושרים אותה בבית. תעזבי את היד. קום. זה עושה לך רעש במצלמה. לא, לא את. אבל אני עוד מעט, יש סצנה שאני דופקת נורא חזק. ואנחנו צועקים. ודלק, ואני אנגן מאוד חזק על... אני אתן לך דוגמה. זה יהיה משהו כזה. ואז אני עשיתי להם מכת קראטה וקראתי להם את הצורה. איך אני גיבור, נכון? אמאמי? אמאמי, נו, בואי, תצאי החוצה, מה? אמאמי, אני יודע שאת פה מאחורי הפסנתר. כי יואל צריכים מכל מיני משחקים, אני מתחבב, אני רוצה לחפש אותה, אתה מבינה את זה? כן. מה, את מרוסיה? לא, מאוקראינה. את מכירה את פוטין? את טוב לא ראיתי. את יכולה לדבר איתו שלא ישמיד אותנו? כן. תודה רבה לך. אמא, יש פה בחורה מאוקראינה שמכירה את פוטין, אני יכולה לדבר איתו. שלא ישמיד אותנו. שהוא לא יהיה חבר שלנו. נו, אם את צריכה אותה להשאיר אותי לבד, אמרו, יש פה כל מיני, יש פה עולה ערבים פה בחוץ. נדעת שיש איזה אביך נתן לי משיכה, אני יכול להיכנס להיריון מזה? כי אמא שלי תהרוג אותי אם ניכנס להיריון לערבי. אם היא הולכת ערבית, היא תשתגע, היא תמות, אז מי ידאג, מי ישמור עליי? מי? איך זה הולך? מי ישמור עליי? מי יאכל? מי יפרץ אותי? מי יפרץ אותי? מי ייקח אותי? מי ינשק אותי? מי ינשק אותי? מי יחבק אותי? מי ילמד אותי? אם אני מצאתי פה את אשתי, את שרה! היא אמרה שהיא עשירה והיא גם כן, היא גם נורא יפה, היא נורא יפה, מאוד יפה שרה. וגם כן היא עשירה, וגם כן היא יש לה הרבה כסף, וגם כן היא... אז אני אתחתן איתה, אני חושב, איזה קטע. היא אומרת, אבל היא תזרוק אותי מהגג, אבל זה קטע מסוכן, לא? מה, אני מזהיר אותך, אם את לא תצאי החוצה, אני אתחתן עם ערבי ואני אסע לחוץ לארץ ואני אהיה נגדר הומו. זרי. ואז יהיה לך בנים או נכדים הומואים, איזה קטע. מה זה הומו? שאלתי אותך, אני לא זוכר, אני כבר בן 61 עוד מעט, אני לא זוכר כל כך. זה רק שאימא שלי אמרה לי שאני תוך שנה יכול להיות שאני אהיה רמטכ"ל של צבא הגנה לישראל. תוך שנה. כן, ואז אני מתחתן עם כל החיילות בישראל. אני מלא בחורות, יהיה לי הרמון כזה, כמו של גואל רצון, איזה קטע, אני עושה את גואל רצון. אני רוצה להתחפש לגואל רצון, רוצה להיכנס להרמון שלי של גואל רצון. אני מגבל כזה שיער נוח כזה, שיער כזה, זה נכני, כזה כזה, ואז כל הבנות יאהבו אותי. ואז התחתנו איתי, איזה קטע. ואז יהיה לי איזה 200 בחורות, ואני כל מילה של בחורה אחרת. ואז אני ארשק את כולם. בפה אפילו כזה, עם הלשון כמו בסרטים. איכס, זה מדהים. מזרים עושים את זה, מתחילים שנותנים את הפה עם הלשון של השני. מי מוכן, מי קודם חריף, מי מוכן חרטאי. מי מאכל כזה, מי פיצה שאני לא אוהב, למשל, זמן יש לי את שקודם כוח הפה של זה. ומי אכלת אותם בשר חזיר, מה, אני יכול להשיק אותו חזיר, ואז אני אמות, אני אכלתי בשר חזיר, נכון? נכון. ואז הוא לא אוכל בשר חזיר, נכון? אני רוצה להתחתן, מה פתאום, אני צריך להשתק, מה פתאום, אני לא מתחתן, אני לא מתחתן, אני לא מתחתן. אמאמי, תוציא החוצה, אל תשאיר אותי פה לבד, יש פה כל מיני, יש פה ערבים, נו. אמאמי? אני לא מתחתן, משחקים משחק כזה, שאני עושה הרוג, עושה עמייה, ואתם רוצים אחד אחרי השני. אני חושב שאני משוגע.
בגלל שאני גאון, אני שנה הבאה אקבל את ה... את ה... אני חושב שנה הבאה יקבל לי את הפרס נובל. בוודאי. ואז אני אהיה ראש ממשלת ישראל, ואז יהיה לי הרבה תיקים, ויהיה לי הרבה חליפור, וסיגרים, ושמפיין, אבל אני לא רוצה לתחתן עם שר, הייתי צעק עליי, זה אותי, אותי מעגל, אני רוצה. ואז יהיה לי ילד כמו יאי, מה צריך להיות כמו יאי? שהוא יהיה לסטרפטיז, מה אני אעשה? הוא ייקח עוד לסטרפטיז איתו? כמו שאתה רוצה לסטרפטיז, אני צריך להיות לסטרפטיז בתאילנד, סטרפטיז בתאילנד. אני אומר לי, נו, זה יהיה בוטה כבר, אתה רוצה לשאת סגר שלנו, נו, בסדר, אני אשחק למשחק. פרו, פרו. נו, תשים יד, נו. פרו, פרו. Ich habe
alle diese Lektionen durchgemacht. Mengele am Bad. Mengele dort gestanden. Immer Posa am Fußsemet. Und die wichtige Posa. Immer gleich. Mit dem Fuß. Bajat. Und die Hand. Limina. Links. Boa. Rechts. Chaim. Leben. Mavet. Tod. ואני ראיתי אותו. אני חוב עם גזיר. פתאום אני רואה שצד אחד הולכים הצעירים והבריאים. Suddenly I see to one side go the young people, healthy. ולצד שינויים הזקנים והחולים. Hold it the old and to the other side. ואני רציתי נראה לחיות. And I wanted leben, I wanted to live. אז ביקשתי מהצעירים והבריאים. So I asked them to hide me. לעשות לי מקום. אמרתי. לעמוד בתוכם, כי אני רציתי נראה לחיות. Daughter first, she was working in the orchestra. But few days later, she was taken from the orchestra. One of the reasons, she sent to me a letter, sent to me, Father, I will not see you anymore. The story of a Greek. You exactly this moment. The German was downstairs. Tell me. We was upstairs. Upstairs was 50 euros. And the German was downstairs. And my child started to cry, cry. And there was one old man, his name is... Mendel. Mendel. Mendel said, all of us have to kill because of your child. Yofi. And my child, to stop crying. So they took a mantle, they put on the face of my child, and my child died. Money. אז לקחתי את האמריקאי אמרתי לו אין דבר. כשהמלחמה תיגמר אני אקנה לך מיל חדש וקלמר חדש ותיק חדש לבית ספר וחליפה לבית ספר ועת יפה נלך אביך בנים חדשים וזהו ושם זה נגמר ואז הלכתי ברחוב עם האוי הלכתי פתאום אני רואה תור גדול אז אני אומר לבעל אמא, גם פה עומדים בתור בשביל מה? בשביל לחם? הוא אומר, לא, תתרגזי, פה אנשים עומדים בתור לחם לקולנוע. לקולנוע? מה, משוגעים? פפפפ. תתת פה לשגים לגבי מנש. שפילה צריכה להתגלבוי שלך שלו, אמא. שפילה נעשו לך לפני הלך. אני חולה.
הרכבת עוצר. הדלתות נפתחים. איפה אנחנו? אנחנו באושוויץ. מה זה? היא באושוויץ. היא באושוויץ. אושוויץ. אושוויץ. מה אנחנו רואים שם? אוי, מה זה? יש פה נאצי גדול. ומה עוד? יש לו כלב. Oh.
Thank you.